שלום לכולם, שמי טלי, ואני הייתי רוצה להציג לפניכם חפיסה חדשה של טארוט, חפיסה שחורה, שנקראת 78 חטאים. מדוע חטאים? ומה עבר עליי? את האמת שאני בעצמי לא יודעת מה עבר, אבל אני יכולה להגיד אני יכולה להגיד שהעולם הוא לא התקדם. אני רוצה להגיד שפעם חטאים היו שונים. אני רוצה להגיד שבזמן שווייט עשה את החפיסה הקלאסית שלו, לא היו כל כך הרבה חטאים, חברים. אנחנו, האנשים, האנושות, לא חטאה כל כך. ולכן, מה שאנחנו ככה רואים בקלפי קלאסיקה, בקלפי אה, ווייט, תכלס, זה משהו מאוד כזה פרוזאי, זה מאוד נחמד, והדבר הכי מזעזע שם זה אה, שטן. אני אה, אני לא ציירתי אותה, אני עשיתי אותה באינטלקט מלאכותי, ואני בעצמי הייתי נבהלת מהתמונות, מהדברים שהוא היה מראה לי. עכשיו, כל הקטע זה איך זה עובד בכלל? כאילו, יש תמונות כאלה תמונות פגומות. לחלק אין אצבע, לחלק, לא יודעת, הפנים מקושקשות, לא משנה. בתמונות האלה, בקלפים האלה, הכל היה טוב. כל תמונה הייתה כמו סרט. ההוא סיבב את הראש, ההוא הרים את הראש למעלה, כאילו, לא היה פגם. כיוון שלא היה פגם, זה גם היה קצת מפחיד. זה בכלל, החבילה הזאת היא גם מפחידה טיפה. לכן, אני אתחיל לספר כמו שאני רואה את זה, כמו שזה הגיע אליי, ואתם תשפטו ותגידו, האם זה משהו שמדבר עליכם. חטאים, אנחנו מתחילים. טה-דה-דה-דם. הקוסם. מאחורי הקוסם, כן, אני חייבת להגיד שבאקרנים הגדולים תמיד יהיו אותיות. אותיות האלה אומרים משהו ועל אה, זוהי חפיסה של מגיה, אוקיי? אני לא יודעת, שחורה, לבנה, זה מגיה, סבבה? עכשיו, אה, בחפיסה הזאת אנחנו גם יכולים לדעת האם מישהו הטיל על בן אדם ששואל איזושהי קללה. וקללה, אנחנו גם נדע איזה קללה הוא הטיל עליו. אם ב-Wait, למשל, אנחנו צריכים להוסיף הרבה מאוד קלפים כדי להבין מה תכלס קרה שם, כאן זה פשוט אומר ככה וככה וככה. יש עליו קללה. איזה קללה? לא יודעת. קללה מסוימת. אנחנו נראה את זה על פי הפתיחות. כשאנחנו מדברים על קוסם, אנחנו מדברים על בן אדם שקודם כל הוא יודע לנהל ארבע יסודות, מים, אוויר, אדמה ואש, אוקיי? מה שמפחיד, הוא מאוד מקצוען, והוא יודע לנהל את זה מרחוק, חברים. זאת אומרת, הדבר הזה שיש לו מאחורה, הוא יכול להרים ולשלוח אותו למי שהוא רוצה לשלוח. זה בן אדם מקצועי, בן אדם שיודע להפעיל קללה, ואם הוא עומד ליד כהנת הגדולה, אז זה ממש לא, זוהי קללה, וקללה שמי עשה אותה? עשה אותה מישהו שמבין בעניין.
הוא מקצוען. על מה מדברת כהנת הגדולה? כהנת הגדולה מדברת על סדו מאזו. אם הוא דיבר על קללות ומגיה שהוא מפעיל אותה ויודע להפעיל אותה ועושה את זה באופן מקצועי, היא בית. היא מדברת על סדו מאזו. חוץ מזה, ברגע שהיא יוצאת, ואם אנחנו שואלים האם יש קללה על בן אדם, ויוצאת כהנת הגדולה, תמיד יש. אוקיי? אנחנו יכולים להגיד בביטחון מלא, במין ביטחון כזה, כן, יש עליך קללה. בוא נראה איך אפשר להסיר אותה. סבבה? עכשיו, כהנת הגדולה, אה, יש הקרניים שיש עליה, אלה לא קרניים. אצל כהנת גדולה בחפיסה קלאסית של וייט, גם יש מין כובע כזו, בסדר? הקרניים האלה למעשה, אלה לא קרניים של שטן, אלה קרניים של אלוף, אלה קרניים של שור, בעל, אוקיי? בעל זה היה אצל שומרים, זה היה מישהו זה היה אל, לא זוכרת של מה, שהוא למעשה היה, היו מתפללים עליו כדי שהוא יעזור במשהו מיסטי, סבבה? עכשיו, הקרניים האלה, אלה קרניים של, אה, הקרניים האלה, אלה קרניים של מישהו שיודע לעשות מגיה, אוקיי? אם אנחנו נדמיין שאצלה היא גם מראה שתיים, אם אנחנו נדמיין שאצלה יש חבל ביד שקושר עם מין קשר מיוחד כזה, יש קשרים מיוחדים שברגע שקושרים בן אדם והוא מנסה לצאת, הוא יותר חזק, אה, סוגר את עצמו בתוך חבלים. ואם החבל הזה נמצא על הצוואר, הלך עליו, כי כל תזוזה שהוא יזוז, החבל הזה פשוט יקשור אותו, יקשור לו את הגרון. היא הורגת, היא הורגת. הקטע שלה שזה סאדו-מאזו. בן אדם הורג את עצמו. הוא קושר את עצמו בחבל והוא לא יכול לצאת מזה לבד. נקודה. הלאה, כשאנחנו מדברים על קיסרית, אנחנו מדברים על מישהי שיש עליה קללה, אבל לא עליה, על כל השושלת שלה, על סבא של סבא של סבתא של רבא של... יש עליה מין כתר כזה שאומר שהיא לא יכולה להתחתן. עכשיו, זה לא קטע של חתונה, זה קטע של לא יהיה מזל או טוב או רוגע בפנים, בתוך הנישואים. עכשיו, כל מה שאני אומרת, הרי אנשים לא באים לפתיחות בגלל שהכל אצלהם ורוד וטוב להם. הם באים כדי להבין מה הבעיה, איפה הנקודה. וברגע שאנחנו מגלים איפה הנקודה הזאת, או, אז אנחנו יכולים לעזור. ובשביל זה דיאגנוסטיקה. אוקיי? אנחנו עושים דיאגנוסטיקה כדי להבין מה קורה לבן אדם. עכשיו, היא בהיריון, שימו לב, היא בהיריון, וההיריון הזה הוא הריון מתקדם. הילד צריך לצאת, זה לא יכול להיות אחרת. היא לא רוצה אותו. היא לא רוצה את הילד. מה אפשר להגיד למישהו ששואל לגבי עסק, האם העסק יצא לפועל, אכן כן. האם הוא יצליח? לא. או שזה תלוי גם בקלפים שנמצאים ליד. אבל לפי הקלף הזה,
משהו שאת חושבת, אתה חושב, מה שאנחנו חושבים, יצא לפועל, האם זה יצליח? לא, בספק. אפילו, לא, זה לא בספק. זה אכן לא יצליח, אוקיי? זה קלף שממנו הכל התחיל, אוקיי? זה קיסר. אה, אוקיי, הנה, יש לו כאן קוצים. הוא מזכיר לעצמו שכאב זה משהו שמהיר, בוא נגיד, הוא עושה ככה ומכאיב לעצמו. זה בן אדם שאין לו רחמים. זה בן אדם שהוא ילך על הכל כדי להשיג את מה שהוא רוצה להשיג. זה בן אדם שמכאיב לאנשים. לא בהכרח פיזית, זה יכול להיות מנטלית, זה יכול להיות נפשית. הוא פוגע חזק, כואב, והוא גם לא נותן שום אופציה לצאת מזה. הוא אומר, את, נניח יחסים בין גבר לאישה, והיא רוצה לעזוב, הוא לא נותן לה. הוא אומר לה, את תעזבי ברגע שאני ארשה לך. לפני שאני ארשה לך, את לא תוכלי לעזוב. והוא פשוט מוציא ממנה את התוכן, את מה שיש בפנים, אוקיי? את הקישקע הוא מוצא לה. כשאנחנו מדברים על אה, כהן, אם תשימו לב, הוא יושב על כיסא מלכות שעשוי מבני אדם לשעבר. אוקיי? לידו יש אנשים שאומרים לו מה לעשות. הם אומרים לו, תקשיב, ההוא ככה וככה, ההוא, הם, זה דברי שווא, זה לא אמת, אבל הוא אוהב לשמוע את זה, אוקיי? הוא משחק עם זה, משחק עם רגש של בני אדם, משחק עם רגש של אנשים. הוא אוהב לראות שבן אדם אומר, אבל אני לא עשיתי את זה, אבל אני לא קשור לכאן. זה הקלף. זה קלף של דברי שווא. זה חטא של אה, אתה מאשים מישהו במשהו שהוא לא עשה. טוב, מאוהבים, כאן זה מאוד פשוט, היא לא מצליחה להוציא אותו מראש. נניח, אני אתן דוגמה, אם כאן עומדת כהנת הגדולה, אז זה אומר שעשו כישוף עליה, או עליו. יש כאן כישוף לאהבה. יש כאן כישוף לזה שהוא לא יוכל לצאת מזה, שהוא יצטרך להתחתן איתה, או להפך. זה לא משנה, כן? זה לא משנה. אבל הקלף מדבר על זה שאי אפשר לצאת מזה. אין סיכוי שבעולם, הנה הוא יושב, המחשבות שהורסות אותה, שמוציאות, מרימות את האור שלה כלפי מעלה. היא לא יכולה לצאת מזה בכלל. אוקיי? וכשיוצא את הקלף הזה אנחנו מדברים על אהבה הקשה. יש אהבות כאלה. שמוציאה מבן אדם את הנשמה. היא חושבת עליו, הוא יושב על הראש. יש מין שיר כזה, מותק את אצלי בראש, אז המותק את אצלי בראש כאן, זה בקטע לא טוב. כאן זה בקטע כואב. כאן זה בקטע שמוצץ את האנרגיה ומוריד את האור. טוב, אז כשאנחנו מדברים על מרכבה, אנחנו מדברים כאן על בן אדם שהוא הולך
על הראש, ולא אכפת לו. אם אנחנו זוכרים את הקיסר, שגם הולך על ראש ולא אכפת לו, והוא כאן, הבחור הזה, זה בחור לא, אם הוא הולך בחוכמה, הבחור הזה הולך בכוח, אוקיי? אין מוח, נלך בכוח. הוא תופס, אם תשימו לב, את הסוס, וסוס מאוד מאוד קטן. הוא לא מרכיב אותו למרכבה, הוא לא מוביל אותו, הוא מוביל אותו, את הסוס, והוא מוביל את כל השאר. הוא אומר, אם אני רוצה משהו, אני אשיג אותו. עכשיו, עכשיו, ברגע הזה, אוקיי? בכוח. הבן אדם הזה מגיע למה שהוא רוצה. כשמגיעה אלינו מישהי ושואלת, אני רוצה בבקשה לדעת מי הוא האהוב שלי, ויוצא את הקלף הזה, האהוב שלך זה מישהו שבכיף ואהבה, כדי להשיג משהו, יהרוס, לא יהרוג באופן פיזי, יהרוג את הרגש, יהרוס אותך, ואם יהיו לכם ילדים, את הילדים ואת הבית, לא אכפת לו. הוא רוצה להשיג את מה שהוא רוצה להשיג. כל השאר פחות מעניין אותו. טוב, כשאנחנו מדברים על justice, נו, כשאנחנו מדברים על צדק, אנחנו מדברים כאן על צדק שצריך לחזור. זאת אומרת, היא עשתה משהו לא טוב, והוא יושב מעליה. או, באמת, מה קרה, מה קרה? יושב מעליה, והוא נותן לה סכין. היא לא רוצה לקחת אותו. שימו לב, היא לא רוצה לקחת אותו, אבל אין לה ברירה. זה חוזר עליה. אם היא עשתה משהו רע למישהו, אנחנו מדברים עליה באופן ספציפי, לא על מישהו אחר, כן? אם היא עשתה רע למישהו, אם היא עשתה אפילו קללות, אפילו דברים מזעזעים, היא תשלם על זה. בסדר? היא תשלם על זה. כאן אנחנו מדברים על באור, באור השמש, הוא מסתובב עם פנס. זאת אומרת, הוא מחפש משהו, הוא נותן, מנסה לתת לעצמו את האור ביום. הוא לא מוצא משהו, הוא לבד. הוא מחפש את האמת, וכדי למצוא אותו הוא יוצא, הוא לבד. ואין לו סיכוי שבעולם למצוא את מה שהוא מחפש. גלגל המזל זוהי קבלה. אם אנחנו מדברים על קללות, אם אנחנו מדברים על בן אדם שמשהו לא בסדר, יותר שואלים מה קרה, מישהו עבד עליו. ואם יש שם קוסם, אז זה בהחלט דרך קבלה. אנחנו יודעים שבקבלה אפשר לעשות דברים רעים, כמו פולסא דנורא, ואפשר לעשות דברים טובים, כמו, לא יודעת, פירמידות להיריון, לא, כאילו, של שלמה המלך. הקלף הזה אומר הכל חוזר. וכשאנחנו עכשיו נמצאים בתחילת מאה, כשאנחנו, אם אנחנו נשים לב בכל תחילת מאה, לאורך כל ההיסטוריה של האנושות, היו מלחמות. היו מלחמות והיו מחלות. ואנחנו נמצאים בתחילת מאה. בתחילת מאה, אז זה צריך להירגע.
כל המלחמות האלה בכל העולם וכל הדברים האלה הנוראים שקורים לנו עכשיו, שקורים בכלל בכל העולם, זה ידוע. זה ידוע וזה חוזר לעצמו. על פי הקלף הזה, כשהוא יוצא, אנחנו יודעים שזה יוצא. זה חוזר, זה חוזר וחוזר וחוזר. והאהבה הזאת, אם היא שואלת האם הוא יחזור אליי, הוא יחזור אלייך, מותק. אבל כל מה שהוא עשה לך, גם יחזור יחד איתו. חשוב לדעת. כשאנחנו מדברים על כוח, אנחנו מדברים על מישהי שנלחמת, או מישהו, בן אדם שנלחם עם עצמו, ומחזיק את השד הנוראי הזה בכוח, בפנים. מאוד מאוד קשה, אוקיי? אבל הוא משתדל. זה בן אדם מסכן למעשה, שיש לו אישות אחת ואישות שנייה. אוקיי? והאישות הזאת מנסה ממש בכל הכוח להחזיק את השד הזה כדי שהוא לא יצא החוצה. זהו חטא של כעס. אתם יודעים שעל פי הקבלה זה חטא מאוד מאוד חזק. זאת אומרת, כשאנחנו כועסים על מישהו, הנשמה שלנו מאבדת חתיכות קטנטנות. היא מאבדת אור, אוקיי? לכן זה חטא. אוקיי, בן אדם תלוי זה חטא של מגיה שחורה. הנה אנחנו רואים פה ספרים של מגיה שחורה. אנחנו רואים בן אדם שנרקב מבפנים. אנחנו רואים שאין לו איבר מין, כי חתכו לו, כי היא אמרה, יש הרבה בנות כאלה שאוהבות לעשות דברים נוראים, הן מכניסות את הטיפות של המחזור לתוך היין ונותנות לשתות לבחור. זה מאוד נפוץ, מאוד. ואז היא אומרת שהוא לא יוכל לשכב עם אף אחד חוץ ממני, רק איתי הוא יוכל לשכב. ואז הבחור המסכן הזה, בדרך כלל ילד צעיר, נרקב מבפנים, ואין לו שום סיכוי לצאת מזה. הנה כאן יש לנו בובת וודו שתלויה על הצוואר. וזה מישהו, אין לו אצבעות, אין לו אף, הוא צריך ללכת למישהו שיוכל להוריד ממנו את הדבר הזה. אוקיי? מוות. מוות כאן זה דווקא קלף טוב. היא כל כך מחכה למלאך המוות. היא כל כך רוצה לסיים את מה שיש לה כרגע. כאן זה קטע של מוות, אבל הקלף הזה מדבר על זה שהיא ערומה, כמו שהיא. היא כבר לא מסוגלת, אין לה כלום, אוקיי? שום דבר אין לה, היא רוצה רוגע. זה הדבר היחיד שהיא רוצה, היא מבקשת, והיא מקבלת. היא מקבלת שלווה. זה קלף, יחסית לכל הקלפים האחרים, הוא טוב. כאן אנחנו מדברים על, כאן אנחנו מדברים על התאבדות, אוקיי? המצב שלה עד כדי כך קשה, עד כדי כך מזעזע, שהיא באמת חושבת על להתאבד. חברים, זה לא פשוט להתאבד. ידוע, נכון? לא פשוט להתאבד. כולנו בני אדם ויש לנו במוח משהו שאומר, את לא יכולה, אתה לא יכול לגעת בעצמך. אוקיי? היא מוכנה לזה והיא רוצה בזה. זה דיכאון עמוק מאוד, וצריך לעשות משהו. כשאנחנו מדברים על שטן כאן, השטן כאן הוא, מה, אני לא עשיתי כלום? אתה רוצה שאני אעזור לך? נשמה, הנה יש לך עט,
הנה, יש לך, נו, דיו, אתה צריך לחתום כאן. זה הכל. אתה תחתום, אני אעשה את כל מה שאתה רוצה. אחר כך, חזרה, מה אתה תיתן לו, מה הוא ידרוש ממך. זה קלף של אה, בחירה, אוקיי? בחירה קשה מאוד, מה הוא ידרוש. והוא בדרך כלל, הוא ידרוש. אוי, אני כל כך כאילו לא מסודרת. אוקיי, זזנו הלאה. כשאנחנו מדברים על מגדל ההרוס, אנחנו מדברים על משהו שנשרף מבפנים. שימו לב, הדבר הזה נשרף מבפנים ועולה מעלה. הבן אדם שאנחנו מדברים עליו הוא מרוב כעס, מרוב רע, מרוב לא מספיק, מרוב לא מרוצה, הוא פשוט נשרף מבפנים, אוקיי? וזה די קשה. טוב, כאן אנחנו גם מסתכלים על מישהי שהיא בדיכאון, אבל היא החליטה החלטה. זאת אומרת, אם הבחורה הזאת, עם הכתפיים, או היא, אין לה החלטה, היא פשוט רוצה להתאבד. אין לה יציאה מהמצב שהיא נמצאת בו. זאת יש לה. היא החליטה, ההחלטה כבר קיימת. היא יושבת מול שלולית, שימו לב, זה לא אגם או משהו שדומה לזה. המבט שלה, זאת אומרת, הוא לא מבולבל. היא יודעת בוודאות. היא החליטה דבר. כשאנחנו מדברים על צדיק, אנחנו מדברים על ירח, אנחנו מדברים על לבנה. פוגשת אותנו כאן אנרגיה שהיא זרה. זאת אומרת, אנחנו לא הכרנו את זה מקודם. אם אנחנו מדברים על בחור שהכרת, או בחורה שהכרת, אתה נתקלת במשהו שלא ידעת מקודם. והמשהו הזה הוא לא כל כך צדיק כמו צדיק. המשהו הזה הוא מפחיד. הוא מפחיד, הוא גדול, הוא לא ידוע. תיזהר. כשאנחנו מדברים על שמש, אנחנו מדברים קודם כל על חטא של אוכל בלי שליטה. שמש שורפת. היא כאילו שואפת. היא שוקלת המון המון קילו. והיא יודעת שהיא הולכת למות במידה והיא לא תעצור. אבל היא לא מסוגלת לעצור. היא לא יכולה. היא מכניסה ומכניסה ומכניסה, והיא אוטוטו תתפוצץ. אבל היא לא תתפוצץ, היא תשב. כי משקל החטא הזה באופן ספציפי לא נותן אפשרות תזוזה. בן אדם לא יכול לזוז. ומי מאכיל אותו מרוב שהוא מרחם עליו, אלה קרובי משפחה שלו. והם הורגים אותו, היא לא יכולה לקום כדי לקחת את העוגה. אבל אמא שלה, אחותה, אבא שלה, כל מי שכל כך אוהב אותה, כדי שהיא לא תתעצבן, מביאים לה את הרעל, כי זה רעל בשבילה. על זה מדבר הקלף הזה. לא יכול לעצור. משיח לא בא ולא מתקשר. הקלף הזה אומר שמישהו עשה משהו לפני הזמן.
אוקיי? הוא עשה את זה לפני הזמן. הבן אדם, החלול הזה, מת. גנב ממלאך המוות, שזהו את החצוצרה. והוא התחיל לנגן. כשהוא מנגן על חצוצרה, כל המתים באים. הוא הקים את המתים לפני הזמן. עוד לא הגיע הזמן. עשית משהו שלא היית צריך לעשות. מעלת מדי. בטוב זה לא ייגמר. וואי, זה חטא מזעזע. זה חטא של, אם אתם תשימו לב, זה בן שיש עליו בגדים של בת. זה ילד, מדבר על ילד. זה פדופיליה, חברים. בסדר? זה פדופילים. זה ילד שגדל בכזו עבירה. הוא לא יודע שזה לא בסדר, כי הוא גדל ככה, ממלא, כי הוא ככה גדל. זה לא חייב להיות פדופיליה, זה יכול להיות גם מכות, זה יכול להיות כל מיני עינויים לילד קטן, שמכריחים אותו, לא יודעת, להצטלם בסרט לא ראוי, פורנו. הקלף הזה מדבר על זה. הוא יכול לדבר גם על אה, הומוסקסואלים, שזה לא קשור לחטא, אבל הוא מדבר על זה. יש לי גם קלף שמדבר על לסביס. זה פשוט כדי להבין איפה נמצא הבן אדם. לא רציתי לפגוע חס וחלילה באף אחד. אבל הקלף הזה בעיקר מדבר על ילד שגדל באווירה לא, לא רציונלית. זאת אומרת, הוא לא יודע, אבל הוא כבר, אם תשימו לב, הבגד שלו כבר נקרע. כן, יש לו נעליים מהממות, והשמלה ופרחים על הראש. אבל השמלה כבר קרועה, כי הוא ברח משם, מהמקום הזה. כשאנחנו מדברים על עולם, אנחנו בדרך כלל מדברים, אם אנחנו שואלים האם הבן אדם הזה ימות, יש כאלה שאלות קשות מאוד, כן. סבירות גבוהה שכן. כי, כי זהו. כי ארבעה יסודות כבר נמצאים בו, כמו שאנחנו דיברנו על קוסם עם ארבעה יסודות, אנחנו מדברים גם כרגע על עולם עם ארבעה יסודות. הוא כבר הכניס בתוכו את האריה ואת השור ואת הנץ. היא נשארה לבד, היסוד האחרון, האדמה. זה קלף קשה, כאילו, זה הבנה קשה שפתאום נופלת. פח! אני כל כך אהבתי אותו, אני כל כך שמחתי עליו, והוא בגד בי. אוקיי, זה כל מה שאני רציתי לספר על ארקנים הגבוהים. אנחנו נמשיך כמובן, נמשיך את ההמשך. תודה שצפיתם, תודה שהייתם איתי, ואנחנו נמשיך עם מחומש. ביי.